שהוא מספר 5. מבוא למעגל חשמלי, בסוף השיעור נפתור את דף תרגילים מספר 2. אם ניקח מים ונעלה אותם לגובה, נגד כוח המשיכה של כדור הארץ, כמובן נצטרך להשקיע אנרגיה, ובכך נקנה את האנרגיה למים, אנרגיה פוטנציאלית. אנרגיה פוטנציאלית זאת אנרגיה שאגורה בתוך הגוף. כלומר, למים תהיה עכשיו אנרגיה, והיא תוכל לבצע עבודה. אפשר לדמות את המים למטען חשמלי. כאשר מטען חשמלי זורם, הוא יכול לבצע עבודה, כפי שמים יכולים לבצע עבודה. המים יכולים לבצע עבודה ויאבדו את הגובה, מטען חשמלי יבצע עבודה בזמן שהוא חוזר לאטום שלו. ככל שהפוטנציאל יהיה גדול יותר, כך גם תהיה עוצמת הזרימה גדולה יותר, וגם ניתן יהיה לעשות עבודה גדולה יותר. אפשר לעשות אנלוגיה לגובה המים למתח חשמלי. גובה המים גדול יותר, הזרם יהיה גדול יותר. מתח חשמלי גבוה יותר, כך הזרם שיכול להזרים יהיה גדול יותר. מתח חשמלי בהגדרה זהו הפרש פוטנציאלים בשתי נקודות. מהנקודה שבו האלקטרון מתחיל לזרום, עד הנקודה ששם הוא נעצר. ההפרש בין שני הפוטנציאלים החשמליים האלה יהיה מתח חשמלי בהגדרה. הנקודות מבחינת המים הם הגובה שלפני העלאת המיכל, לעומת גובה המיכל לאחר שהעלינו אותו. גם במתח חשמלי יש לנו נקודה אחת שהיא נקודת ייחוס, ואנחנו קוראים לה אדמה, שממנה אנחנו מתחילים להעלות את הפוטנציאל החשמלי ומקבלים את המתח החשמלי. אם נסמן את הפוטנציאל החשמלי באות U, ויש לנו שתי נקודות לפי הגדרה של מתח חשמלי, נוכל להגדיר כי המתח החשמלי יהיה U של BA, כאשר נקודה B ונקודה A הם ההפרש פוטנציאלים, לפי הגדרה יהיה שווה ל-UB פחות UA, הפרש בין הנקודה B לבין נקודה A. כמובן ההנחה כאן שנקודה B היא הנקודה בעלת פוטנציאל הגדול יותר. או אפשרות נוספת, מתח UAB שהוא שווה לפי הגדרה ל-UA פחות UB. כאשר אני מניח UAB, אני מניח גם שנקודה A היא בעלת פוטנציאל גדול יותר מנקודה B. במקרה זה UAB, אנחנו מניחים ש-UA גדול מ-UB, והוא יהיה שלילי כאשר UB יהיה גדול מ-UA. ניקח דוגמה, נתונות שתי נקודות. הפוטנציאל בנקודה A הוא 8 וולט, והפוטנציאל בנקודה B הוא 20 וולט. מבקשים לחשב את UBA וגם את UAB. נפתור את הדוגמה. עבור UBA, לפי הגדרה, זה שווה ל-UB פחות UA. UB נתנו לנו 20 וולט, UA נתנו לנו 8 וולט. לכן UBA יהיה שווה ל-20 פחות 8, ייתן לנו 12 וולט. עבור UAB, ששווה לפי הגדרה ל-UA פחות UB, UA נתנו לנו 8 וולט, פחות UB נתנו לנו 20 וולט, ייתן לנו ש-UAB שווה מינוס 12 וולט. מכאן אפשר להסיק ולרשום ש-UAB הוא בעצם שווה למינוס UBA, ולכן הוא שווה למינוס 12 וולט. כלומר, ההבדל בין UAB ל-UBA הוא רק בסימן המתח ולא בגודלו.
מקור המתח במעגל חשמלי הוא בעצם מקור האנרגיה של המעגל. לכן כדי שיתקיים מעגל חשמלי חייב להיות מקור מתח בתוך המעגל. חוק שימור האנרגיה, שהוא החוק החשוב ביותר שעוסק בנושא אנרגיה בפיזיקה, אומר שכל סוגי האנרגיה שקיימים לא יכולים להיווצר מכלום. כלומר, אי אפשר לאבד אנרגיה ואי אפשר לקבל אנרגיה בלי לבצע עבודה. אבל כן אפשר לגלגל אנרגיה מצורה אחת לצורה אחרת. קיימות אנרגיות קינטיות, אלה אנרגיות של גופים שנמצאים בתנועה, וקיימות אנרגיות פוטנציאליות, שאלה אנרגיות שגורות בתוך הגוף. אנרגיה קינטית ניתן לגלגל לאנרגיה פוטנציאלית, ואנרגיה פוטנציאלית ניתן לגלגל לאנרגיה קינטית. באותה צורה ניתן לקחת אנרגיה סולארית, שהיא אנרגיית שמש, ולגלגל אותה למשל לאנרגיה תרמית, כלומר לאנרגיית חום. אפשר לרשום זאת בצורה סכמטית, קינטית יכולה לעבור לפוטנציאלית, סולארית יכולה לעבור לתרמית, וכן הלאה. גם המטען לא הולך לאיבוד, אלא חוזר חזרה לתוך מעגל חשמלי. לכן יש צורך במקור אנרגיה שדוחף את המטען במעגל החשמלי לפוטנציאל גבוה. חוק אום. חוק אום מגדיר את הקשר בין המתח, הזרם של המטענים, וההתנגדות לזרם של המעגל. חוק אום אומר שהזרם יהיה שווה לגודל הפרש פוטנציאלים U, כלומר המתח, לחלק להתנגדות R. כלומר U זהו הפרש פוטנציאלים, כלומר מתח חשמלי לפי ההגדרה. I זהו זרם חשמלי שמבוטא ככמות המטען ליחידת זמן, ו-R זוהי התנגדות של המעגל למעבר מטענים החשמליים. חוק אום אומר בעצם כי כאשר גדל הפרש פוטנציאלים בשתי נקודות, הרי גם הזרם יגדל באותו היחס. לעומת זאת, אם נגדיל את ההתנגדות של המעגל לזרם חשמלי, הרי שהזרם יקטן באותו יחס. המתח הוא ביחידות של פוטנציאל חשמלי, מכיוון שהוא מוגדר כהפרש פוטנציאלים. ולכן היחידות של המתח יהיו יחידות וולט, ונסמן אותן באות V. יחידות של ההתנגדות נסמן באות אום, כלומר באומגה יוונית, ויחידות הזרם הם אמפר, ונסמן אותם באות A גדולה. כאשר יש הפרש פוטנציאלים בין שני גופים טעונים, הרי שאלקטרון שיהיה בין הגופים יופעל עליו כוח בהתאם לחוק קולום, והוא יוכל לנוע. התנועה תהיה ממקום בעל פוטנציאל גבוה למקום שבו הפוטנציאל יותר נמוך. תנועה זו מתאפשרת בגלל השאיפה של האנרגיה להתאזן בפוטנציאל בין הגופים. כלומר, כדי שתהיה אפשרות למטען החשמלי לנוע, אנחנו צריכים שני גופים בעלי פוטנציאל חשמלי שונה, כדי שיהיה לנו את ההגדרה של המתח שהוא הפרש פוטנציאלים. אנחנו צריכים גם מטען חשמלי חופשי שיכול לנוע בין הגופים של פוטנציאל חשמלי שונה, וכמובן אנחנו צריכים מסלול תנועה בין הגופים בעלי הפוטנציאל. תנועת האלקטרונים בין הגופים הטעונים באנרגיה פוטנציאלית נקראת זרם חשמלי. נפתור עכשיו את דף תרגילים מספר 2 בנושא מבוא למעגל חשמלי. ת,
תרגיל מספר 2 בדף תרגילים מספר 2 נתון לנו פוטנציאל בנקודה A 8 וולט ופוטנציאל בנקודה B 20 וולט. מבקשים לחשב את UBA ואת UAB. נפתור את התרגיל. נתון UB 20 וולט ו-UA 8 וולט. מבקשים למצוא את UBA ואת UAB. לפי ההגדרה, UBA שווה ל-UB פחות UA. UB נתון לנו 20 וולט ו-UA 8 וולט, ולכן UB פחות UA יהיה שווה ל-20 פחות 8, ייתן לנו 12 וולט. באותה צורה UAB יהיה שווה לפי הגדרה UA פחות UB. UA נתון לנו 8 וולט, UB נתון לנו 20 וולט, ולכן UAB יהיה שווה ל-8 פחות 20, ייתן לנו מינוס 12 וולט. נפתור תרגיל מספר 3 בדף תרגילים מספר 2. נתון לנו פוטנציאל בנקודה A 9 וולט, בנקודה B מינוס 5 וולט, בנקודה C 12 וולט, בנקודה D 9 וולט. מבקשים בסעיף א' UAB. UAB לפי הגדרה שווה ל-UA פחות UB. UA נתון לנו 9 וולט, UB נתון מינוס 5 וולט. לכן UAB יהיה שווה ל-9 פחות בסוגריים מינוס 5. ייתן לנו ש-UAB שווה ל-14 וולט. בסעיף ב' מבקשים UBA. UBA יהיה שווה למינוס UAB. את UAB חישבנו קודם, לכן זה יהיה שווה למינוס 14 וולט. בסעיף ג' מבקשים את UBC. UBC לפי הגדרה יהיה שווה ל-UB פחות UC. UB נתון לנו מינוס 5 וולט ו-UC נתון לנו 12 וולט. לכן UBC יהיה שווה למינוס 5, מינוס 12, ייתן לנו מינוס 17 וולט. בסעיף ד' מבקשים את UDA. UD פחות UA לפי הגדרה יהיה שווה UD 9 וולט, פחות UA גם 9 וולט, ייתן לנו 9 פחות 9, 0 וולט. בסעיף ה, UAC שווה ל-UA פחות UC. UA נתון לנו 9 וולט, פחות UC שנתון לנו 12 וולט, נקבל ש-UAC שווה ל-9 פחות 12, מינוס 3 וולט. זהו סוף שיעור מספר 5. בשיעור הבא נעסוק בזרם חשמלי. ניתן לרכוש את ספר תורת החשמל זרם ישר, שעליו מבוססים שיעורים אלו. פרטים אפשר לקבל בטלפון 050-69-333-10.